איזה תה יש לכם? זהו, אתה עכשיו? כן, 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 עכשיו. תמיד. יש גם אחריות בשם. שיבה פלחביבה. טוב, זה גם... גם שיבה יש לך? גם לי יש שיבה. עם ארבע גם הולך טוב. לא, אבל לא רואים את השיבה. גם אין איזה טעם כל כך של שיבה. אולי, טעם מעט. טעם אולי... זה זה רק משהו יותר טוב בפנים. עוד מעט יהיה קפה, הוא אמר. איזה חומר עוד יותר טוב? אין פה משהו? או, זה התה המיוחד, אסלי? עם מה זה? תודה רבה. אה? שיבה פל חביבה? שיבה או שביבה? או, וואה. גם באיזה שעה אוכלים? שיון, באיזה שעה? באיזה שעה אוכלים צהריים? אני אוכל עכשיו אוכלים בקיבוץ. לא, אני אוכל עכשיו, אני לא אוכל כלום. אבי, שאל מה, היא הזמינה משהו על הפנים? גינה הזמינה משהו? אני לא יודע מי הזמין, לא רוצה להגיד, לא רוצה להגיד לשון הרע. ציון, תפסיק להשיב ותפסיק לדבר, אתה... לא רוצה להגיד לשון הרע. מה במניו? מה? אני ראיתי את המנגבה של הציון. אז יתר מציון. מה היה עוף ו... עוף ופרוסת בשר. לא, לא, במניו. אתה רוצה?